안녕하세요. 박유리입니다. אומרים שהדבר שיכול לשמח אותנו יותר מכל הן שתי מילים פשוטות. Subtitles available, או בעברית, מתורגם. הפעם נדבר על אחד הנושאים שתמיד מנקרים לכל צופי הדרמות איפשהו בצד האחורי של המוח. איך גם אני יכול או יכולה לעשות משהו מועיל לקהילה בתחום התרגומים. הקטע הזה רלוונטי בעיקר לקהילות התרגום היותר קטנות, כמו לדוגמה אצלנו בישראל, שמספר המתרגמות בהם הוא לא כל כך גדול, אפשר לומר אפילו די קטן, ויש עוד כל כך הרבה דברים שאפשר לתרגם ולצפות בהם. אז איך גם אנחנו יכולים לתרום את חלקנו? הנה לכם התשובה. והפעם אתם לא יכולים להגיד, וואי, איזה מסובך, אני לא יודע מה עושים, זה כל כך קשה ומסובך. כי אם אתם תעקבו אחרי ההוראות שלי צד אחר צד, אין פה שום דבר מסובך. מילה שלי. אם מישהו יסתבך אחרי הסרטון הזה, שיערוב לי בפינה חשוכה עם מחבט בייסבול ביד. דיל? שלב ראשון, אנחנו מורידים את תוכנת התרגום. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הקישור כאן מתחת לסרטון, ותרד לכם התוכנה הישר למחשב. היא תרד לכם מחובצת בקובץ זיפ, ולמי שלא יודע מה עושים עם קובץ זיפ, קליק ימני על הקובץ, חלץ לכאן, ובקובץ שחולץ, זה שכבר יש לו את הסמל של התוכנה, אתם מאשרים כל מה שהוא אומר לכם, next, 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 וזהו, סוף שלב ראשון. השלב השני, שהוא ממש חשוב ואסור לכם בשום אופן לדלג עליו, נקרא סונבה, ליצור קשר עם מתרגמת ותיקה ולבקש ממנה שתהיה הסונבה שלכם. כי כאן בסרטון הזה, אנחנו נלמד לעשות את העבודה השחורה הזאת שלוקחת הכי הרבה זמן של התרגום עצמו. בנוגע לכל הבלבלה מסביב, הסונבה שלכם תעזור לכם, ואני מאמינה שהיא מאוד תשמח לעשות את זה אחרי הכל. אם היא לא נחמדה, תחליפו סונבה. היא לא בשבילכם. עוד סיבה שחשוב גם לדבר עם סונבה לפני שמתחילים, זה שלפעמים יש בעיות חוקיות עם תרגום של קטעים מסוימים, או חלוקת עבודה בין אתרים. ועכשיו שיש לכם תוכנת תרגום ויש לכם סונבה, אתם מבקשות מהסונבה החמודה שלכם לשלוח לכם שני קבצים. קובץ הוידאו שאתם רוצים לתרגם, לשם ההדגמה בחרתי כרגע באחד הסרטונים הקודמים שלי מהבלוג הזה, ודבר שני, קובץ הכתוביות המקורי שממנו אתם מתרגמים לשפה שלכם. במקרה שלנו אנחנו נתרגם מאנגלית לעברית. ברגע שיש לכם את שני הקבצים האלה במחשב שלכם, אתם פותחים את קובץ הכתוביות באמצעות התוכנה שהתקנו קודם. זה המסך שיפתח לכם, לא להיבהל, הכל בסדר, נעשה הכל ביחד, שלב אחר שלב. עכשיו ניגש ללשונית וידאו, ונלחץ על Open Video File. פה כמובן נבחר את קובץ הוידאו שהתכוונו לתרגם. Next one, ניגש ללשונית Auto Translate. From English, במקרה שלנו, to Hebrew, ו-Translate. מה שעשינו עכשיו זה ליצור תרגום גוגל קטסטרופלי. אם זה קטסטרופלי, אז למה עשינו את זה? כדי להקדים רפואה למכה, או להקדים תרגום גוגל למילים שאנחנו לא מכירים, לזה נועד התרגום האוטומטי. אנחנו כמובן לא משאירים את זה ככה, אלא מוחקים שורה שורה ומתרגמים בתרגום אנושי ונעים לקריאה. הנה אנחנו ניגשים לשורה הראשונה. Hi everyone, this is Pakudit. אז אנחנו נמחק את השורה שמתורגמת בתרגום גוגל, ונכתוב במקומה את התרגום האנושי. היי לכולם, כאן פאקודיט. אוי, מה קרה? הטילדה קפצה לנו לצד הלא נכון. אז זה באמת משהו שמי שמתרגם לעברית חייב להתרגל אליו, לא רק לעברית, גם לערבית או כל שפה שנכתבת מימין לשמאל. הסימן פיסוק שמופיע בסוף המשפט, אנחנו נכתוב לפני המשפט. בהתחלה זה קצת מעצבן, אבל אחר כך פשוט מתרגלים ואפילו לא חושבים על זה. בואו נעבור עכשיו למשפט קצת יותר ארוך. יש לנו כאן סימון אדום. אתם רואים? האורך של השורה שהקלדנו הוא 45 תווים. תדאגו שכל שורה לא תעבור את ה-37 תווים, ואם זה יותר ארוך, תעשו Enter באמצע במקום הגיוני בשורה, ותחלקו אותה לשתי שורות. אגב, לחיצה כפולה על השורה תראה לכם את המקום הנכון בווידאו. אל תשכחו ללחוץ כל פעם שמור, Ctrl-S, Ctrl-S, כל כמה שורות ללחוץ שמור. כי זה נורא לא כיף להתבאס אחר כך עם איזו הפסקת חשמל באה לבקר אותנו או משהו. סיימתם לתרגם את כל השורות של הקובץ? הגעתם לסוף? השלב הבא הוא לקחת את קובץ הכתוביות ולשלוח אותו לסונבה שלכם. סוף. תחשבו אם כל אחד מאיתנו יתרגם אפילו פרק אחד בחודש. וואו, כמה דברים יהיו לנו. זהו להיום. מקווה שהסרטון שלי יועיל לאנושות. אם אהבתם ואתם רוצים עוד דברים נחמדים, בבקשה תלחצו לייק, תשתפו ותרשמו לערוץ. סלנגיות שינגו. אניונג.